שלום לכולם, וברוכים הבאים לפודקאסט של מכשפות הדיגיטל. איזה כיף שהצטרפתם עלינו. היום אנחנו פה בפרק מרגש, מטורף, שהרבה לקוחות גם ביקשו מאיתנו, פרק על פרסום ממומן, וסודות הקמפיינרים הגדולים בעולם, איך עושים קמפיינים שעובדים, נדבר על טעויות נפוצות בקמפיינים, כל מיני דברים של לקוחות שלנו. מקרי בוחן, ששווים, הקיצות שהצלחנו להציל אותם, שאתם יכולים ללמוד, ותקשיבו, זה הולך להיות אחלה פרק שבעולם. פרק חובה, באמת, לכל עצמאי, כל מי שמתכנן לעשות ממומן, או עושה ממומן, ורוצה להימנע מכל הטעויות שאנחנו נפלנו בהם, שלקוחות נפלו בהם, הקיצות, באמת, דברים כאילו שקרו, וגם איך עושים את זה נכון. ומה עובד? אתן לכם כל מיני טיפים, טריקים ושטיקים של מה עובד, שזה יהיה הולך להיות מעולה. ממש סודות של מאחורי הקלעים. מאיה ואני נהלנו לא מעט כבר קמפיינים, עשרות, אפילו מאות, לא, את כבר מאות, נראה לי. יש מצב, כן. את כבר במאות קמפיינים, אני בכמה עשרות, כן. שראינו באמת בפועל מה עובד ומה לא עובד, ואנחנו הולכים לגלות לכם באמת את כל הסודות מאחורי הקלעים, אז איזה כיף. איזה כיף, זה מרגש. יאללה, אז בואו נתחיל. בואי נתחיל. אז קודם כל, התחלנו, העניין הזה של קמפיינים מאומנים. בגלל שאתם לא יודעים ואתם לא מכירים, וזה בסדר גמור, אבל יש מקומות שאפשר לנצל את החוסר ידע שלכם, ולצערי הרב, יש כל מיני כאלה ואחרים שכן קורה וקרה ועוד יקרה, עקיצות כאלה ואחרות. אני אספר לכם דוגמה על מקרה יחסית אחרון, שאיך הצלתי לקוח מעקיצה יחסית לא נעימה. אני אגיד שזה לא רק אנשים שלא עשו קמפיינים, אז הם לא יודעים. אני אגיד גם אנשים שלמדו לעשות קמפיינים, אבל לא עוסקים בזה, זה לא המקצוע שלהם, גם הם יכולים ליפול בטעויות האלה. זה טעויות שעולות הרבה כסף, והרבה עוגמת נפש וכאב לב אחר כך. אז בואו נתחיל. הגיע לי לקוח לאחרונה, כמובן שיתוף פעולה, שאני עושה עם מנהלת סושיאל, שהיא מהממת ומדהימה בשם אוראל, אני אתייג אותה אפילו למטה. מגיע לה. מגיע לה לחלוטין. והוא הגיע אולי עם דף עסקי, שמחובר לאינסטגרם עסקי, הכל היה נראה טוב ויפה. לא חשדנו, לא ידענו שצריך לחשוד. ואז ראיתי, כשנכנסתי להגדרות הפנימיות, שלא כולם יודעים איך להיכנס לשם, כי יש שם בלגן במטה, וזאת התוכנה, זאת המערכת, עם זה צריך לדעת להתמודד ולעבוד. ראינו שבכלל אין לו שום הרשאה, לא בתור עובד זוטר, לא בתור מנהל, לא בתור הבעלים, שזה המינימום, כי הבן אדם שם שם את האשראי שלו. מעלה לשם סרטונים, צובר שם עוקבים, צובר שם קהל. והקמפיינר, או הקמפיינרית, לא יודעת, אחד מהם שהיה לפניי, כן. היה יכול לבוא, באותה נשימה להגיד, אתה סיימת איתי, אתה סיימת חוזה איתי, הדף שלי. זה יכול לקרות. אני אגיד לך מעבר, יצא לי לעשות קורס של פרסום מאומן, במקום די מוכר בארץ, שאחד הדברים שלימדו בקורס, את הקמפיינרים, תראו, הקמפיינים שאתם עושים, הם בבעלות שלכם. זה האסטרטגיה שלכם. וזה לא נכון. כאילו, אני יודעת בוודאות שכבר זה לא נכון, אבל אני עשיתי תואר שני בשיווק דיגיטלי. אני מכירה את הניואנסים הקטנים של זכויות יוצרים, ואני יכולה להגיד חד וחלק. זה לא חוקי. לא, אבל הם לימדו אותם להחתים את הלקוח על חוזה, שאני מקים לך את כל המודעות תחת החשבון שלי, וכל הקמפיין, כל הקופי, כל האסטרטגיה, זה בבעלות שלי. ברגע שאתה מסיים איתי, אני לוקח הכל, ואין לך, לא נשאר לך כלום. לא קהלים שצברת, לא פרסום, לא כלום. ועכשיו, צריך מאוד לדעת להיזהר מזה. עכשיו, אני הייתי בקורס שלימדו את הדבר הזה. וואו, אני בשוק. כן, כאילו דיברו על זה, שזה, אתם יכולים לבחור, להחתים את הלקוח על זה, שהכל בבעלות שלכם, ואז הלקוח לא יוכל כל כך לעזוב, ואת יודעת, וישאר יותר זמן. עכשיו... זה ממש לסנדל את הלקוח, ברמה שהיא, עוד פעם, שהיא לא חוקית, אין לה שום, זאת אומרת, גם אם החתימו אתכם על חוזה כזה, תדעו לכם שיש עורכי דין שמתעסקים עם נכסים דיגיטליים, וזה נחשב לנכס דיגיטלי לכל דבר ועניין ששווה כסף. אתם יכולים אחר כך ללכת, כשאתם מוכרים את העסק, ההבדל בין מחירת עסק, שהוא עם נכסים דיגיטליים עובדים ופועלים, לעומת מחירת העסק, שזה רק, כמו נגיד, החומרים, האזור, המתחם, כל הציוד וכדומה, יש הבדל משמעותי, הבדל ענק בין מחירה של
נכס דיגיטלי, יחד עם העסק עצמו, כן. לבין רק העסק עצמו. אני מדברת על מיליונים. נגיד אם העסק עכשיו חנות בגדים רוצה ללכת למכור את החנות בגדים. נגיד הבן אדם רוצה לצאת לפנסיה. הגיוני, כבר ניהל, כבר לא יודעת מה, 60 שנה את החנות, הספיק לו, רוצה לצאת לפנסיה, אומר, אני אלך למכור את העסק, אני אקח את הכסף, אני אחיה עוד מהדבר הזה. בטח שאין לו יורשים והם לא רוצים לנהל את החנות הזאת. ההבדל, נגיד, עכשיו הוא הולך למכור את החנות. הוא יכול למכור אותה ב-300,000 שקל, ב-500,000 שקל, אבל עם נכס דיגיטלי זה פתאום 1,500,000 שקל. כן. כי זה נכס שמשם מגיע לקוחות, משם מגיע צינור מחירה, שיווק. וזה לא שזה רק החנות והרהיטים וזה, וצריך לעשות את כל השיווק מחדש. אני מכירה מקרה כזה שמישהו שהוא בעלים של מכללה מאוד מוכרת בארץ, קנה מכללה נוספת בתחום של ההתפתחות אישית, והוא קנה את המכללה יחד עם איזשהו דף נחיתה. ורק הדף נחיתה, שכל העסק הזה כלל, היה שווה איזה 40-50 אלף שקל. רק דף נחיתה. למה? כי זה דף נחיתה ממיר שהיה ממש מוכר קורסים. אז תחשבי, כשיש לך קהילה שרודפת אחרייך ועוקבת אחרייך וקונה ממך ורוכשת ממך ובאה עלייך שוב ושוב ושוב ושוב. הנכס הזה שווה הרבה יותר. את מוכרת את הפוטנציאל הרווח לשנים קדימה, ואז את יכולה לקחת מחיר אחר לחלוטין. נכון. אז זה העניין. נכון. עכשיו בוא נשים את זה בצד. העניין הזה של העקיצות, שזה קורה המון. אז נחבר את זה לעקיצות, אם אתם לוקחים קמפיינר או קמפיינרית, תוודאו שכל המנהל מודעות, כל הקהלים הם בעלות שלכם, תחת השם שלכם, החשבון שלכם, כנ"ל דף הפייסבוק, כנ"ל דף האינסטגרם, כל הנכסים, הם צריכים להיות בבעלות שלכם, לא בבעלות הקמפיינר. כי אתם שילמתם, אתם חיברתם את האשראי, אתם שילמתם לצלמת, אתם ערכתם את הסרטונים, אתם צברתם שם קהילה שאמורה אחר כך להכניס לכם רווח. נכון. זאת אומרת, הקהילה הזאת, זה רשימת תפוצה היא בבעלות הלקוח. עכשיו, יש קמפיינרים, עכשיו יש כאלה קמפיינרים שבאים ואומרים לי, לא, הקמפיין שעשינו זו יצירת אומנות. אז אני יכול למחוק את הקמפיינים. אוקיי, נגיד, איכשהו הצלחתם להחתים אותם על הדבר הזה, ואיכשהו בסדר, נשים את זה בצד. אבל אסור לגעת ברשימות תפוצה. כן. זה שלכם. אסור לגעת בקהלים, זה שלכם. זה משהו שאסור להם לקחת. תראה, עושים את זה גם בתחום של הבניית אתרים. זאת אומרת, בונים לך סוג של נכס להשכרה, או איזה אתר להשכרה. אוי ואי. יש דבר כזה. אני מכירה אנשים שנפלו בדבר הזה, או פנו אליי שהציעו להם דבר כזה, וזה נוראי, כאילו בנו להם אתר, וכל עוד הם משלמים אחסון, או איזה סכום כזה של כמה מאות שקלים לחודש, זה יכול להיות 200, 300, 400, אפילו 500 שקל לחודש. כל עוד הם משלמים, זה בא באתר באוויר. מפסיקים לשלם, זהו, האתר יורד. יש דברים כאלה, יש כאלה חוזים, מחתימים אותם לחוזה של 3 שנים. זה דרקוני נורא. אבל זה קיים, זה רץ ברשת, את מה את מופתעת, את לא מבינה כאילו. יש אנשים מנצלים פשוט חוסר ידע, חד משמעית. של אנשים אחרים, ומנצלים את זה ממש לרעה. אבל את יודעת, אנשים אומרים, תשמע, אני אשלם עכשיו, נגיד 200-300 שקל לחודש, ויהיה לי אתר, במקום שאני אשלם עכשיו 10,000 לבנות אתר מ-0, או 12 או 14, כמה את יודעת שתלו איזה אתר. זה מזכיר לי כמו שכשילדתי, היה לנו את הביטוח של טבורית, ואמרו לנו, אתם רוצים להיות כחלק מקולקטיב, או שאתם רוצים לשלם רק על לשמור את המבחנות שלכם. זה ממש מרגיש ככה. כן, כן. אז כאילו תחשבי על זה, מציעים להם כזה אתר להשכרה, במקום שישלמו עכשיו סכום כסף על בניית אתר. עכשיו, נגיד אחרי כמה חודשים, לא יודעת, לא עבד, לא זה. איזה באסה. אם הם מפסיקים לשלם, הכל נמחק. אין להם את זה. וואו. אין להם. איזה באסה. שימו לב, האם ההשכרה, בסופו של דבר, אחרי תקופה, נגיד, תקחו לעצמכם תקופה של שנה, שנתיים, האם סך ההשכרה עולה על סך עלות של יצירת אתר שלכם משלכם? זה יכול להיות אתר, נכס, חנות דיגיטלית, הרבה פעמים זה קורה בחנויות דיגיטליות דווקא. כן. יודעת? אבל את יודעת, לפעמים דווקא הסחירות הזאת, מכפילים אותה ל3 שנים, או אפילו, את יודעת, 5-6 שנים, אם זה נכס שאמור להיות קיים, את יודעת, לטווח הרחוק, הסחירות הזאת עולה יותר. אני בטוחה. הרבה יותר. זה רק הגיוני. אבל גם כשאתם עושים קמפיינים אומנים אצל אנשים אחרים, לקחתם קמפיינר, לקחתם איש מקצוע, הכל טוב ויפה, הוא בנה לכם דף. הדף הזה, תדאגו שהוא יהיה על שמכם. בדיוק, להיכנס שם למנהל מודעות, למנהל של מטא, ולוודא שכל הדף בבעלות שלכם. ואם אתם לא יודעים, תיכנסו לביזנסות, בסדר?
למרות שיש כאלה שקוראים לזה ביזנס סוויט, דרך אגב. כנסו לביזנס סוויט, לסוויט שלכם. למטה, למטה, למטה יש סימן שאלה. שם אתם יכולים ליצור קשר ישירות עם אנשים מתוך מטה, כדי לוודא שזה באמת מה שקרה. כן. אל תתעצלו. זה 2.5 שנייה, תקבלו מייל, תחזירו לכם מייל, יהיה קצת פינג פונג, אבל זה מה זה שווה את הטרחה הזאת? עכשיו אני אגיד, לפעמים זה יכול לקרות גם בטעות. מה זה בטעות? נגיד, איזה קמפיינר בא, מקים לכם קמפיין, ואז הוא מגלה שלא פתחתם דף עסקי, והוא צריך לפתוח בשבילכם. כן. עכשיו, במקום להטריח אתכם, בוא תיכנס, תפתח, וזה הוא אומר, טוב, יאללה, אני אפתח בשבילו. לא, לא, לא. בדרך כלל קמפיינרים, אני כבר אומרת לך, לוקחים תוספת תשלום על פתיחת דף עסקי, ולחבר את זה לכל המנהל מודעות ולכל הדברים. אם זה קמפיינר רציני, וזה כן. אני אגיד לכם למה. כשאתם פותחים דף עסקי, אתם שמים שם את האשראי, חייב להיות הבטחת מידע, חייב להיות חיבורים בנכסים, חייב להיות שם בעלים, ועדיף שלא יהיה בעלים אחד, כי מה שקורה זה שאם בעלים אחד נפרץ לו החשבון, השני לא יכול לשחרר את החשבון הזה. אוי, זה טיפ בגאוני. זאת אומרת, אם אתם פותחים נגיד עמוד פייסבוק, תוודאו שיש איזה 2 מנהלים. כשיש לכם, אני לא מדברת על הפרופיל האישי, הפרופיל האישי זה תעודת זהות שלכם מול מטה, אין מה לעשות, רק אתם יכולים להיות שם, וכל העולם נשרף. זה מה שיש. אבל כשאתם פותחים דף עסקי, ואתם מחברים את פרטי אשראי, עושים בוסטים אפילו, ברמה כזאת, כן. שימו לב, אחד שיש תמיד אימות דו-שלבי, עדיף לטלפון שלכם. מי שלא מכיר זה שכשאתם מתחברים, שישלח לכם אס-אמס, כדי לוודא שאתם זה באמת מי שמתחבר. אס-אמס בדרך כלל עושים את זה בוואטסאפ, הם שולחים את זה לוואטסאפ שלכם. או לוואטסאפ או לאס-אמס, זה לא משנה. כן. אבל כדאי שיהיה אימות דו-שלבי, תדרשו מהקמפיינר אימות דו-שלבי כדי למנוע פריצות. כן. דבר שני, טיפ ממש ממש חשוב, תוודאו שיש 2 מנהלים, וזה עדיף שזה לא יהיה נגיד השותף. ואני לא אגיד את זה למה, עדיף שזה יהיה נגיד הבן זוג, האחות, האמא, הבן, לא משנה, מישהו עם מייל כאילו לג'יט ותעודת זהות שמעל גיל 18. גם עם בני זוג לפעמים, את יודעת, אי אפשר לדעת. גם זה, יש משפיענית רשת, שאני ממש אוהבת בחול, שהתגרשה. והגירושים שלה היו מאוד מאוד מכוערים, הבעל שלה התפלפ. וואלה. מה זה התפלפ? הלך ליוטיוב, מחק לה שם את כל הסרטונים. וואו. היו לה מיליוני צפיות, כל סרטון. היה לה איזה, יש לה מיליונים של עוקבים. וגם כל סרטון כזה שיש מיליונים של צפיות, זה גם מכניס הכנסה פסיבית, כן? היא הייתה יוטיוברית. כן, כן, זה מכניס לה גם כסף. ומחק לה את כל הפייסבוק. ומחק לה את כל האינסטגרם, וכל מה שנשאר לה, זה הטיק-טוק. וצריכה לשחזר את זה או שלא? את יודעת איזה כיף. איך עכשיו תגרמי לעוד מיליונים לצפות באותם סרטונים שוב? כן. הוא מחק לה, אין לה גיבוי. זה היה גירושים מאוד מכוערים. Shit happens, אבל כמה פעמים, זה בסדר, אחת, כאילו יש מיליארדים של אנשים בעולם, יש דברים שאת אפילו לא יכולה לחשוב מה יקרה ומתי יקרה ואיך יקרה. תעשו לי טובה, בחייאת, שימו 2. אם אתם לא בוטחים בבן זוג, אז תפתחו לילד מייל, חשבון, לא יודעת מה, בת דודה. באותו הקשר, אגב, נגיד שאם יש לכם קהילת וואטסאפ, נכון, יש קבוצות וואטסאפ, לפעמים בקהילות יש אלפי אנשים. נכון. צריכים קהילה, או קבוצה, עוד קבוצה, אני מכירה מישהו שיש לו 100,000 איש בקהילות וואטסאפ, זה מטורף, זה נכס. אז מאוד מאוד חשוב, כשאתם פותחים כזאת קבוצה, לשים לא רק את עצמכם כמנהלים, אלא גם עוד מספר טלפון. למה? כי הוואטסאפים יכולים, פייסבוק יכולים להחליט לחסום לכם את המספר, אם שלחתם יותר מדי הודעות, אם יש אוטומציות. כן. אז פייסבוק יכולים לחסום את המספר. הנה בעיה. ואז הלכו לכם כל הקבוצות. וואי. הנה הבעיה. זה יכול לקרות. הנה, בבקשה. עוד טיפ ממש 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 חשוב. הנה הבעיה, כשחברה קונה חברה ובולעת אותה. כשיש עניין של מונופולים וכל הביצים בסלסלה אחת, ובעבר פייסבוק ואינסטגרם לא היו בסלסלה אחת. הייתה פייסבוק, חברה בפני עצמה, שגדלה, התפתחה מדהים. היה אינסטגרם, חברה בפני עצמה, גדלה, התפתחה, נהייתה תחרותית, מדהים. פייסבוק קנו, אכלו את אינסטגרם, ואמרו, רגע, איך אני מקל על האנשים, בעצם לעשות פרסומים שוטפים וזה, נייצר חברה חדשה בשם מטה. אוקיי? זאת אומרת, יש 3 חברות, 3 מנוהלות מאנשים שונים,
אתה צריך לחבר כל נקודה לנקודה אחרת, ועכשיו נכון. הם קנו גם את הוואטסאפ. נכון, הוואטסאפ זה בכלל כאב ראש, כי אנשים אומרים, וואלה, אני רוצה לעשות אוטומציות, רוצה לעשות זה, ולא נותנים. מסנדלים אותך. כן. כן, עכשיו, אתה צריך למצוא גוגל איזה... עוד עשו את זה בצורה קצת יותר נעימה, את הסינדולים, ככה אני מרגישה, כי יש להם חוויית משתמש יותר נעימה, יותר טובה, יותר הבטחה. הם נראה לי גם פחות קנו כל מיני חברות, אלא יותר פיתחו דברים משלהם. נכון. אז זה קצת לא, יותר הם כן מחובר. קנו חברות, כן. אבל זה לא... הרבה אנשים מתלוננים על זה שמטה הייתה קצת אלימה בעניין הזה. זהו, מעכשיו, שינינו לכם את כל הכפתורים, לכו תחפשו, להתראות. מעכשיו שינינו את כל החוקים, אתם לא יכולים לעשות עכשיו זה וזה וזה, למרות שהתרגלתם, זה מה יש מהיום, להתראות. ואנשים כל פעם יוצאים מדעתם. עכשיו, כמו עכשיו, נגיד, יש את הקטע שאם את עושה בוסטים מ-iOS, אז לוקחים לך עמלות. נכון. למה ככה? ומאייפון. כן, מהאייפון, מה-iOS. כן. למה ככה? את רוצה לעשות ממומן מהטלפון? אנחנו צריכים לשלם לאפל עמלות, אז אתם תשלמו את העמלות. וואי. אז את רוצה לעשות ממומן, תלמדי לעשות מהמחשב. תלמדי מפה, תלמדי משם. נכון. והממומן, במקום שזה יהיה משהו שילך ויהיה יותר קל עם הזמן, וגם זה צריך להיות בעצם הדבר שעומד בפניהם. ככל שזה יותר קל, לאנשים יותר קל לעשות ממומן, לאנשים יהיה יותר קל. עכשיו, בגלל שזה רק הלך והסתבך, נוצרו בכלל, המקצוע שלי נוצר, שזה להיות כאילו מומחית לשיווק ממומן, בגלל שזה הלך והסתבך. את יודעת, בעבר לעשות קמפיינים בפייסבוק, זה היה נורא נורא קל. ממש, זאת אומרת, 3 שלבים, היה מאוד מאוד ברור, רמת קמפיין, רמת העצת ורמת מודעה. הכל נורא מובנה, נורא פשוט, באדם שיודע, לא יודעת, לפתוח וורד, היה יודע לעשות את זה. כן. היום זה נהיה מסובך. נהיה סרט. מאוד מאוד מסובך. ישבתי עם אנשים, ולא אחד ולא שתיים, והרבה פעמים קמפיינרים באים אליי, כדי לעבור הדרכה לרענון, ואמרו לי, מה? ממתי זה השתנה? כן. מה? למה אני צריך לעשות ככה? והם אנשים שמסור בתחום. כן, הם פתאום הכניסו את כל ה-AI, כל הקהלים AI וכל הזה. ה-AI, אוקיי. אני אבהיר, ה-AI הזה, כל עוד ל-AI אין חוויה אנושית בעולם, הוא לא יכול להחליף אדם שמבין חוויה אנושית. ה-AI מאוד יכול לעזור, מאוד יכול לתרום. אל תסתמכו רק עליו. כן. אני אומרת באמת על זה במיוחד, כי כל ה-AI הזה אמור להיות מבוסס על כל מיני נתונים. נכון. נגיד, אם יש לי חשבון שרץ כמה שנים, אז יש באמת הרבה נתונים. מי צפה במודעות, מי קנה דרך המודעה, מי עוקב אחריי וכל הדבר הזה. עכשיו, אם מישהו פותח, נגיד, חשבון חדש, ויש לו אינסטגרם חדש. אין לו על מה להסתמך. בדיוק. כל הכסף שלכם ילך לפח. ואז כל הקטע של מי שמשתמש ב-AI, יש לו חשבון חדש. זה לא עובד. זה לא יעבוד גם. זה לא עובד. כי זה artificial intelligence. אין דבר כזה intelligence שזה artificial. אתם צריכים להבין, הוא צריך להסתמך על משהו. הוא לא יכול ללמוד, אז זה לא בן אדם שלומד מניסוי וטעייה. זה ייקח לו הרבה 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 יותר זמן, מאשר נגיד אם אתם תריצו לעצמכם קמפיין 1, 2, 3, ומשם תגזרו ל-AI, אין בעיה. אני אתקן אותך. הוא ישפר. הוא לומד מניסוי וטעייה, אממה, אנחנו משלמים על זה כסף. הרבה, נכון. אנחנו משלמים על זה, על הלמידה הזאת. נכון, אני אבוא, אני אשפוך עכשיו 1,000, 2,000 שקל על למידה של מטה, הוא ילמד. הוא בסוף ילמד. אבל את משלמת לו על השכר לימוד הזה. השכר לימוד יקר. בדיוק. אני משלמת על זה, אני לא בא לי לשלם, סורי. שילמדו לבד, לא על החשבון שלי, אני לא צריכה לממן לך עכשיו את הלימודים האלה. בדיוק. בדיוק. אז זהו, אז גם זה באמת טיפ חשוב. מי שככה יש לו חשבון חדש ואין לו היסטוריה, אין לו מלא עוקבים באינסטגרם, בפייסבוק, אז כל השימוש ב-AI יעלה לכם. עכשיו, יעלה. יש עניין שאני חייבת לציין, שאתם פותחים קמפיינים. אתם חדשים בתחום. אני לא מצפה מכם עכשיו להבין איך ליצור קהל בצורה מאוד מאוד מדויקת, מבחינת לייזר מדויקת, בסדר? אבל אם תהיו ותפעילו מספיק שיקול דעת, ואתם מכירים את העסק שלכם, ואתם אמורים להכיר את הלקוחות שלכם, ואיפה הם נמצאים, איפה הם גרים בארץ, איזה אולי יישובים ליד לא כדאי לשים, אוקיי? אני אגדיר את זה ככה.
מאיה מנסה להיות פוליטיקלי קורקט. אני מנסה להיות מאוד פוליטיקלי קורקט, אבל זה מאוד חשוב, כי זה כסף שילך לכם לפח. אנחנו רוצים לדייק את האזורים שמהם מגיעים הלידים. האם הם מתעניינים במשהו מסוים? אני אתן לכם דוגמה. נגיד אנשים שדוברים בארץ שפה מסוימת, שאולי אנחנו לא רוצים שהקמפיין יגיע. זה לא יעזור. זה לא עוזר. כי גם תחשבי על זה שיש כאילו יהודים מהארצות האלה. אני מדברת, נגיד עכשיו אתם דוברי רוסית, תשתמשו בזה לקמפיין שלכם. אתם דוברי צרפתית, תשתמשו בזה לקמפיין שלכם. אתם לא דוברי צרפתית ורוסית, אל תגדירו שפות של צרפתית ורוסית בקמפיין שלכם. כי אז יתקשרו אליכם דוברי צרפתית ורוסית, ואתם לא תוכלו לענות להם לטלפון. נכון. אז תהיו הכי כנים עם עצמכם בעולם, ועוד פעם, הנדסה הפוכה. איזה לקוחות אני אוהב לעבוד איתם? מאיפה הם מגיעים אליי בארץ? יש לי לקוח לדוגמה, שהוא מאוד בצפון, בסדר? הוא עושה אמבטיות קרח בצפון. וואלה, מגיעים אליו גם במרחק של 1.5 שעה נסיעה. כי על הדבר הזה, הוא יודע, מגיעים מנתניה, מתל אביב, מראשון, וזה 1.5 שעה נסיעה. אז תגידו, וואלה, היה לי לקוח טוב מנתניה, תסמנו את נתניה. אני לא צוחקת, בקטע כזה. תבינו שאם זה מרחק 1.5 שעה, אז וואלה, 1.5 שעה, אבל תשימו לב לאיפה המרחק הזה הולך. שזה לא יהיה פתאום הגדה המערבית או עזה, ואז מה תעשו עם הליידים משם. באופן כללי, כאילו, כשבונים קמפיינים, צריך לראות באיזה אזור גיאוגרפי אנחנו פונים. זאת אומרת, לא לפנות לכל הארץ. נכון, ואם יש לכם קורס דיגיטלי, ונגידו לדוברי עברית, יש 15 מיליון יהודים בעולם. בארץ יש 9, בעולם יש 15, אני מבטיחה לכם, הרבה מהם דוברי עברית. הרבה מהם. אז תבדקו, אפילו בצ'אט GTP, איפה דוברי עברית, יהודים, לא יהודים, דוברי עברית חיים בחול. תמכרו להם גם אבל תוודאו שזה דוברי עברית, כן? שלא ילך לכם לפח עוד פעם. שימו לב שהקמפיין על עברית. אבל תפעילו המון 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 שיקול דעת עם העסק שלכם. תנסו לעשות הנדסה הפוכה ברמה הכי גבוהה. לדוגמה, אוקיי? כשמגיעה אליי עכשיו יועצת שינה לפעוטות. כשאני מחפשת תחומי עניין לקהל שלה, אני רושמת ייעוץ שינה רק, וזהו, לא. אני עושה ייעוץ הנקה, ייעוץ שינה, אנשים שמתעניינים בגנים לגילאים מסוימים. מסתכלת הקהל יעד של אותה לקוחה, באיזה עוד דברים הוא מתעניין חוץ מהייעוץ שינה. בדיוק. אני אתן לכם דוגמה, לייעוץ עסקי, מישהו עכשיו, אוקיי? יש לי לקוחה שייעוץ עסקי, אני לא אעשה לה רק אנשים שמתעניינים לייעוץ עסקי. לא. אולי תקחי שיווק. או כלכל, לא יודעת. שיווק פחות, אבל פיננסים, כן. אנשים שמתעניינים בלהכניס מערכות, כמו מערכות CRM לעסק. או אנשים שמתעניינים על סקיילינג בעסק, כאילו להגדיל. או אנשים שמתעניינים ב-WeWork, בלחפש מקומות כאלה. אז זה רלוונטי אליה. שימו לב מה עוד אנשים שבאים אליכם, אנשים רוחניים, לדוגמה. אנשים שהם בתחום הרוחני, הם התעניינו במנעד מאוד רחב. בהורוסקופ, בטארות, באסטרולוגיה, שימו לב... יעקבו אחרי ג'ו דיספנזה. בדיוק, בדיוק. בשביל זה אתם צריכים לעשות מחקר. טוני רובינס עולה פחות, אבל פחות רוחניקי. יש לו גם. הרבה אנשים שהם דווקא, שימי לב, שהם הגדולים, זאת אומרת, הגדולים, תמיד יש להם משהו שקשור גם לרוחניות. כי נראה לי כשאתה מגיע למצב שכבר לא חסר לך כסף, ואתה לא כבר במצב הישרדותי, אתה בסוף כזה, רגע, מה משמעות החיים? ואז אתה כזה הולך לתחום הרוחני יותר? נגיד, ג'ו דיספנזה גם היה מאוד מאוד מחובר לקרקע, היה מאוד מאוד שכלי הכל, ובאמת ככל שהוא עשה יותר סמינרים וריטריטים, הוא נהיה יותר ויותר רוחני. הוא פתאום מכניס את החיבור לפן המיסטי, וכל מיני דברים בסמינרים יותר המתקדמים שלו. הוא מדבר על זה שהבת שלו מכשפה הרבה, רק שתדע. גדול. שהיא מזמנת דברים בצורה מלחיצה. הייתי בקורס זימונים שלו. יש לו קורס אונליין על זימון מציאות, ונהדר, ממש כאילו, יש שם תהליכים טובים. אהבתי מאוד. כי הרבה מזה זה מיינדסט, ואם אין לך אמונה, שיש משהו שעוזר לך בעולם הזה, אז לפעמים זה נבואה שמגשימה את עצמה, בצורה הלא טובה, בצורה השלילית. כי לדוגמה, shit will happen. השאלה אם זה יבוא
זה יבוא מישהו שיגיד, אוי, נו, למה זה קרה לי, איזה מעצבן, איך זה קרה לי, איך אני מתמודד עם זה, ואתה מאשים את החיצוניות לך, או שאתה אומר, אלוהים נתן לי שיעור, לא יודעת אם אלוהים או מישהו אחר. היקום נתן לי שיעור, בסדר? אני צריך ללמוד מהשיעור הזה, אני אקום, אני אתגבר, זאת אומרת, כן. אי אפשר להפריד יותר מדי את הפן הרוחני, מהמנטלי. אני יכולה להגיד עליי, שכל פעם שאני עושה תהליך של התפתחות אישית, העסק גדל יחד איתי. כל פעם שאני עובדת על עצמי, על כל מיני דברים שהם בתוכי יותר, אני רואה איך זה משפיע על העסק, שיש קפיצות מדרגה. זה ממש נכון, כי באיזשהו מקום, כשאת מטפלת בעצמך, הדברים של מה חשוב יותר ומה חשוב פחות, פתאום מסתדרים לך גם. נכון. כי כשהכוס מלאה, אז הטוב נשפך לתחומים אחרים. כן. כשהכוס ריקה, אין ממה להוציא ולשפוך נכון. לתחומים אחרים. את כבר מרוקנת, אין לך מאיפה. מעבר לזה, אני גם חושבת שהעסק זה די מראה שלנו, במיוחד נכון. בעסקים שלנו שהם עסקים קטנים. נכון. שאנחנו העסק. זאת אומרת, נכון, אולי יש לנו עובדים, יש לנו זה, אבל עדיין אנחנו העסק. כמה שאנשים אומרים, תפרידו, אי אפשר להפריד. כן, אי אפשר אנחנו העסק, להפריד. ובמקרים כאלה, ככל שאנחנו מתפתחים וגדלים ומתעצמים ומתחזקים, כן, כל אחד בדרך שלו, אם זה לעשות מדיטציות, טיפול רגשי, זה יכול להיות דווקא משהו אחר. אז העסק מתפתח, זה משפיע גם על העסק. אז אחת אלה שאני עובדת איתם, השיתוף פעולה המדהימה, כאילו, אורל גם אמרה את זה, גם עשתה את זה פוסט. היא אמרה, דווקא בחודש שבו נורא פחד, היא לקחה יום אחד בשבוע באופן קבוע חופש. כאילו, העולם נשרף, היא לא יכולה לעבוד 5 ימים בשבוע, היא יכולה לעבוד 4 ימים בשבוע. היא רצתה נורא לעשות איזשהו קורס מסוים, והיא אמרה, העסק שלי יקרוס. ולא רק שהעסק שלה לא קרס, היא אף פעם לא הרוויחה כל כך טוב. כן. מלעשות הפסקה באמצע השבוע, זה גם היה בדיוק באמצע השבוע, יום שלישי היא לא יכולה. היא חזרה בדיוק לעבודה עם הרבה יותר אנרגיה, הרבה מה יותר זה דיוק, אנרגיה? הרבה יותר פוקוס. אימא'לה, איזה כן. חיה רע. כאילו, אני אומרת שצריך להיות חוק של במדינת ישראל, של לעבוד 4 ימים בשבוע. חייבים, חייבים. וכולם אומרים את זה כי יש סיבה מאוד, קודם כל, מדינת ישראל עובדת הכי הרבה שעות. כן. מדינת ישראל עובדת גם הכי הרבה שעות, גם הכי קשה. כאילו, אני לא מדברת, אנחנו לא סין, יפן, בסדר, אני יודעת, אבל מבחינת ה-OCD, מבחינת אירופה, וזה אנחנו עובדים הכי הרבה שעות. לא פלא, כשאת מסתכלת על זוגות בבית, זה או שהבעל עובד, או שהאישה עובד. בעבר, הבעל היה חוזר מהעבודה, וכולם יושבים לארוחת ערב. היום הזה, מי יושב באמצע השבוע לארוחת ערב משותפת? אוכלים ככה עם הטלפון בצורה כזאת, זה כאילו... מי יושב? לא, אני מעיפה לילדים שלי את הדברים, אם אנחנו כולנו מסביב לשולחן, אין דבר כזה. אם הוא יושב עם האי ואני לא... בסדר. אבל אין דבר כזה, מה פתאום? כן. בואי נחזור רגע, חרגנו מה... אנחנו נחרוג עוד הרבה. כן. רק אומרת. נחזור לנושא של הממומן. כן. לשאול אותך משהו. אמרנו באמת שנגיד שעובדים עם מטה, אז חלק מזה זה הלמידה וה-AI, ובאמת המטה לומדת לאיזה קהלים המודעה שלי יותר מתאימה, למי זה יותר עובד, למי פחות. תנו לאלגוריתם ללמוד. זהו, כמה את משקיעה כסף בלמידה? אני שופכת עכשיו את כל התה. אם יש לי לקוח שמגיע אליי, אני אתן לכם דוגמה. עכשיו לקוח הגיע אליי עם תקציב של 8,000 שקלים. וואלה, תקציב מכובד לכל הדעות. אכן, בסדר? זה לא תקציב שהיו לי גם של מיליונים, כן? אבל אני מדברת, בסך הכל סבבה, 8,000 שקל זה אחלה התחלה. תבינו, איך מחולק התקציב? האם זה 8,000 בחודש? האם זה 8,000 שקל לקמפיין? האם זה 8,000 שקל לתאריך מסוים? זה קודם כל. אחר כך אתם אומרים לעצמכם, אוקיי, אני לא מתכוון להוציא את כל ה-8,000 שקל על הקמפיין הראשון ולתת לו לרוץ, אתם תשרפו לעצמכם סתם. כל תקופה מסוימת, גם ככה, אם הקמפיין עובד ועובד טוב, צריך לעשות סקייל. הכוונה היא לשים יותר כסף, לעלות את התקציב. כל תקופה מסוימת, המינימום זה בין 2 ל3 ימים, ולא יותר מ-10-15%, אחרת כל הקמפיין נכנס למצב למידה מחדש. כן, זה קרה לנו הרבה. זה נקודה כואבת. למידה. זה מצב של אני מוציא הרבה, לא נכנס, כמעט אם נכנס. זהו, יש למטה כזה מצב שברגע שמשנים הודעה, או משנים קמפיין, הוא נכנס ללמידה מחודשת. אני קוראת לזה לשוק. הוא נכנס לשוק. הוא נכנס לשוק, הוא לא יודע. מה הזזת לי את הגבינה?
כן. איך אני אמור להתנהל עכשיו עם הגבינה החדשה הזאת? בדיוק. ואז, נגיד אפילו אם העלית תקציב קצת יותר מ-10%, זהו, נכנסת ללמידה, ואז זה 3 ימים, אין לידים, הקהל לא רלוונטי, פתאום נתקע. ואז כשמתחיל להיות לידים, הקהל עוד פעם לא רלוונטי, והוא צריך להיכנס למצב למידה עוד פעם מחדש. עכשיו, מה שהכי כואב, שלפעמים לקוחות נוגעים לנו בקמפיינים, מאיה תוכל לספר לכם? כן. בנינו קמפיין, וואו. הכל טוב. יום אחד לא היו לידים, הוא מצב למידה, לקוח נוגע. נשרף הקמפיין. לא, רגע, שנייה. כן. אני קמפיינרית של המון סוכנויות שיווק. ולחלק, אני אגיד לכם, אפילו אני אלך איתכם רחוק יותר, שאולי אתם לא יודעים, אני קמפיינרית של קמפיינרים אחרים. נכון, גם בשבילי את עושה גם קמפיינים, ואני גם מבינה. נכון, וגם את יודעת, את יכולה לנהל עצמך. אני יכולה לנהל עצמי, אני מעדיפה שאת תנהלי. אני מעדיפה שאת תעצבי, אני לא יודעת לעצב, אני יודעת לעצב, אני למדתי איתך ושנקר. זה לא משנה, עדיין, אני לא רוצה לגעת, אני רוצה שאת תעצבי לי. כשאת לוקחת מישהו שהוא מתחום השיווק, והוא מכיר ויודע ולמד קמפיינים, בסדר? פרנסיס, למשל, שלקוח ממש ממש טוב שלי, לקח קורס של 20,000 שקל בשיווק. הוא יודע. וואלה, לא ידעתי. הוא יודע והוא לא מוכן לגעת בזה. הרבה אנשים שעושים קורס של ממומן, פתאום מבינים שהם לא רוצים לגעת. גם לקוחה ממש טובה שלנו, הילה, שאנחנו מתות עליה. והיא עשתה קורסים. היא עשתה קורס של ממומן, היא עשתה אפילו קורס של בניית אתרים, כשהיא באה אליי לבניית אתר. ואמרה, אני לא רוצה לגעת בזה, זה מפחיד אותי. אז היא אצלי, לפני שהיא באה אליי, הילה, הייתה אצל 6 קמפיינרים אחרים, ולפני שהיא באה אליי, אמרתי לה, איך יש לך אומץ? כי שמעתי את הסיפור עם סיפורי זוועה. אתם יודעים מה זה זוועה? זה זוועה. ואני אמרתי, איך יש לך אומץ לבוא אליי? אז היא אמרה לי משהו ממש יפה. היא אמרה לי, כשאת הולכת לדייט, 1, 2, 3, 4, 5, ואת לא מוצאת אהבה, את תפסיקי לנסות למצוא אהבה? לא. כשאת הולכת לאיש מקצוע, 1, 2, 3, 4, שהוא לא טוב, שהוא פח, תפסיקי למצוא את האיש מקצוע שאת יודעת שאת צריכה לעסק. אני אמרתי, אני כן, אבל היא לדוגמה לא. וזה הבדל בין מיינדסט של אנשים שבסופו של דבר מנצחים, כי ההבדל בין מישהו שמצליח וגדל, לבין מישהו שלא, זה פשוט הוא ויתר והוא לא. זה שלא מוותר, יצליח. זה עניין של מתי, אבל הוא יצליח. חד משמעית, אני חושבת שהרבה אנשים מתייאשים מהר מדי. זאת אומרת, אם היו נותנים לזה קצת יותר זמן, קצת יותר אנרגיה, זה בסוף היה מצמיח פירות. רגע, אז על העניין של התקציב. נחזור רגע חזרה. נאסוף את עצמנו חזרה. זה בעיה. אתם יודעים שיש לכם 4,000 שקל בחודש. אתם לא שמים בקמפיין הראשון שאתם פתחתם 4,000 שקל, ממש ממש לא, נו, ויבואי לכם אם אתם עושים דבר כזה. מה אתם כן עושים? אתם אומרים, אוקיי, אני מוריד 50% מהתקציב הזה, 2,000 שקלים, אני משחק עם קמפיינים, מדייק אותם לאורך טווח, נותן כמובן לכל קמפיין, אחרי שפתחתם קהלים, תנו לו שבוע לצאת מהשוק שלו. אחרי שבוע תבחנו. אבל אתם שמים ביומן, מתי אתם בוחנים כל דבר. ואז אתם מחליטים או לעשות סקייל, ולעלות כל כמה ימים בתקציב, לא יותר מה-15%, אני מבקשת, אני מתחננת, תעשו 10% אפילו. כמה תקציב מתה צריכה כדי לצאת מהשוק? אז זהו. אני אגיד לכם מה. בגלל שהיו תחתיי כבר מאות, אז עשיתי טבלה, והחלטתי, בגלל שאני גם נשואה למהנדס שכל הזמן עושה לי מתמטיקות, אז פשוט רשמנו באיזה תקציב יצא מה ומתי. אם זה קמפיין מחירות, בסדר? ישירה. כן. זה 160 ליום. נגיד חנות דיגיטלית, מחירה של קורס דיגיטלי, משהו שמוכרים ישר מוצר מהממומן. כן, זה 160 ליום. וואלה, מינימום. מינימום, אבל אל תתחילו ב-160, שוב, תתחילו בנמוך יותר. נגיד 100... אפילו ב-70. 70, ואז כל יום להגדיל קצת? כל כמה ימים? וכל יום להגדיל קצת. עכשיו... הוא צריך איזה שבוע ללמידה. נכון. לידים, אם זה טופס פנימי, 120, אם זה דף נחיתה, 100. למה יש פער? כי אין כמו דף נחיתה. דווקא אני חושבת שלפעמים זה להפך, את יודעת? זה תלוי מה. לידים יכול להביא לך לידים יותר זולים, כי זה לא מוציא אותם מהאפליקציה. אני מדברת על לידים למחירה.
למחירה, כן. שזה נורא ברור שזה למחירה. למחירה, כן. אני לא מדברת עכשיו על וובינר חינמי, על זה לא. זה אפילו טופס פנימי מספיק. אני אגיד לך מה, לפעמים אם הדף נחיתה הוא לא טוב, אני אגיד את זה... ברור. אם הדף נחיתה הוא חרא... עדיף שתעזבו את זה. עדיף שתעשו טופס לידים. כאילו, לא, אם הדף נחיתה חרא, לא יהיו לידים. נכון. לא יהיו לידים, לא יעזור, תעשו איזה דף נחיתה שאתם רוצים, משהו לא יהיה מדויק וטוב, לא יהיו לידים. עדיף כבר טופס לידים של פייסבוק. נכון, וגם יותר קל לעצב אותו. כן. אז אם דף הנחיתה שלכם פח, אל תשתמשו בו. אתם עושים לעצמכם נזק. כן. אני תמיד אומרת שאנשים משקיעים נורא בקמפיינים, מביאים קמפיינים, נותנים לו 3,000 שקל, שמים בקמפיין עצמו 5,000 שקל, ואז הם צריכים לבנות דף נחיתה, לא, אין לי תקציב. כי נגמר, אז נשרף נגמר הכל. התקציב. ואז הם מתמלאים שהם השקיעו ככה בכסף וזה לא עובד. נכון. כי שכחתם חלק מאוד מאוד חשוב מהצינור הזה. עוד פעם, חבר'ה, צינורות שיווק. העניין של, אתם צריכים להבין מה התפקיד של קמפיין בחייכם. לפני שאתם הולכים לקמפיינר בכלל. כן, קמפיין, בדיוק התפקיד... סיפרתי לך שהרבה פעמים באים אליי אנשים שרוצים שאני אבנה להם איזה דף נחיתה או אתר, ואומרים, אני לא יודעת מה אני צריכה, אני לא יודעת מה אני רוצה לקדם. אוי, אני לא יודעת מה הקהל הלקוחה שלי. האחרונה שהגיעה אלייך, כן. הלקוחה האחרונה שהגיעה אלייך, היא באה אלייך, אני צריכה לעשות קורס דיגיטלי, ואת באת ואומרת לה, יופי, מדהים, על מה? לא יודעת. רגע, את רוצה שאני אמכור לך קורס דיגיטלי שאין? אין לך אפילו נושא לקורס הדיגיטלי? כלום. אני חושבת שאנשים מצפים שהקמפיינר יהיה גם האסטרטג, היועץ העסקי. נכון. הכל ביחד, וזה לא, ואני, את יודעת, מישהו בא אליי, אומר לי, אני צריך דף נחיתה לקורס, אני אעשה לו דף נחיתה לקורס. גידי לי, אני צריך אתר, אני אעשה לך אתר. נכון. אבל אם את לא יודעת מה המוצר, את לא יודעת מי הקהל, ואת לא יודעת מה... בגלל זה, הרבה לקוחות אמרו לי, וואלה, את לא יכולה, בעבר הייתי מכנה את עצמי קמפיינרית, ואז הרבה אמרו לי, וואלה, את לא יכולה לכנות את עצמך קמפיינרית, חיים שלי, את כאילו מנהלת שיווק בעסק. את לגמרי, אבל את זה מקרה נדיר, הרוב שאנחנו מכירים הם לא עושים את הדבר הזה, הם עושים את הטכני. התפקיד של הקמפיינר הוא להביא לכם לידים. אם הם חמים או לא חמים, זה האחריות שלכם. אם אתם סוגרים או לא סוגרים, זה האחריות שלכם. היום, למזלי, יותר ויותר, למזלנו, אתה נכון, יותר ויותר סוכנויות מבינות את זה שקמפיין בתכלס לא יחזיר את עצמו, לא יהיה לו ROI טוב, זאת אומרת, החזר השקעה על ההוצאה טוב, אם הם לא יצליחו לסגור את המחירה. אז הם הבינו שהם צריכים קצת יותר להתייעל, ואז נפתחו סוכנויות, שגם דואגות שהתוכן יחמם, והם מייצרים איזשהו סוג של צינור שיווק, או איזשהו פלואו מסוים. אבל זה דווקא קמפיינר טוב יכול לעשות. אפשר בקמפיין לייצר חימום טוב. זאת אומרת, אם יש לי קמפיין שהוא גם פונה לקהל קר, עם סרטונים, עם תכנים, נותן ערך, ורק אחר כך אנחנו נותנים לו איזו הצעה. בגלל זה אני אוהבת לעבוד עם אנשי שיווק. נכון. כי הם יודעים שקודם כל, צריך להבין שאנשי שיווק מבינים משהו מאוד מאוד קריטי. יש זמן של אנשים שלוקח להם זמן ללמוד אתכם, להתחמם אליכם, להכיר אתכם. זה זרע שאתם שותלים עכשיו, ואסור לכם לצפות לקבל החזר אחרי יום-יומיים. היה לי כמה לקוחות שעשיתי להם קמפיין, ואחרי יום-יומיים, נו, למה אין לידים? אין לכם קהל, הם לא מכירים אתכם. לפחות איזה שבועיים, 3, צריך לחמם את הקהל. אם אין לכם איזושהי הצעה שעוברת שוק, או איזו הצעה שאי אפשר לסרב לה, בואי. זה כמו שפנתה לך לקוחה לחנות בגדים. נכון. בגדים מהממים, חנות מהממת. מהממת. אין לה עמוד אינסטגרם, אין לה פייסבוק, לא היה לה כלום. כלום. לא הכירו לה. עכשיו, כשאת שמה ממומן לחנות, ורוצה למכור איזשהו בגד אונליין... במיוחד בתחום האופנה, זה קשוח. אין אמון. את נראית לא אמינה, אין לך פה פוסטים, אין לך פה תוכן, אני לא יודעת, כאילו, את יכולה עכשיו לגנוב לי את הכרטיס אשראי. אנשים מאוד מפחדים מפישינג באינטרנט, וצריך נורא לקבל את זה, להבין את זה ולתת להם. זאת אומרת, לתת להם את המקום הזה, כי אם אתם באים בקטע של תקנה, ותדחוף, אתם לא יכולים... נורא קל לבוא להאשים את המנהל שיווק, את המנהלת סושיאל, את הקמפיינר, את היועצת העסקית. נורא קל לבוא ולהאשים אותם בבעיות העסקיות שלנו. והרבה, למשל, אנשים לוקחים קמפיינר, מנהלת סושיאל, יועצת עסקית, מוציאים כסף, אבל בפועל מה הם עושים מההמלצות? כלום. איך את יכולה להאשים אותם אחר כך, ואחר כך הם באים ואומרים, אני לקחתי יועצת עסקית, עשיתי כל מה שיכלתי לעשות. לא.
אז לקחת את העצות ואת ההמלצות ועשית בפועל את מה שהיא אמרה, אם התשובה היא לא, נכון. או אפילו חלקית, או חלקית נמוכה, אז המינימום זה 70%. היא נתנה לך מלא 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 עצות, 70% מזה תנסה ליישם. אם אתה לא, וגם לא הכל בבת אחת, אוקיי? תנו לעצמכם גם זמן ללמוד ולהתפתח, וזה בסדר. אבל תעשו, תתקדמו, תניעו את הגלגל. כל פעם תתקדמו במשהו קטן. כל התקדמות היא מבורכת. כל התקדמות, בסופו של דבר, היא נאגרת. כן, וזה מצטבר. נכון. ורואים שינוי. זה פשוט לוקח זמן, ותבינו שזה גלגל שלוקח לו זמן, וזה כמו שריר שצריך לפתח. במיוחד בשיווק, ככל שאנחנו משווקים יותר, מפרסמים יותר, יוצרים יותר תוכן, הקהל נבנה. ותתמידו, וככל שאתם מתמידים, זה כמו שריר, ולאט כן. לאט הקהל נבנה. אל תצפו אם אתם עסק חדש במיוחד. אם אתם עסק שכבר הרבה זמן, כבר אתם מוכרים, ויש לכם כבר לידים מבחינה אורגנית, וואלה. הקמפיינר די צריך לבוא ולדייק. אבל אם זה נגיד עכשיו, אתם פתחתם עסק חדש לחלוטין, ואין לכם קהל, ואין לכם עוקבים, ואף אחד לא מכיר אתכם, בואו נהיה ריאליסטים. אלא אם כן, זה מוצר חדשני, הצעה שוברת שוק, משהו שלא ניתן לסרב לו, נכון. אז פה זה כבר מדובר על משחק אחר. אבל כמה באמת עושים את העבודה הזאת, ובודקים הצעות שלא ניתן נכון. לסרב להם, ועושים את העבודה כמו שצריך, עוד לפני שהם יוצאים לשוק? כמעט ולא. בדרך כלל ולא. בדרך כלל את יוצאת לדרך, ואז לאט לאט את בדרך כלל מדייקת את זה. את יוצאת עם התחום שאת אוהבת, את אומרת, אוקיי, אני רוצה להיות מעצבת אופנה. איזה סוג של אופנה? זה לוקח לזה זמן להבין, להגיע לשם. מהמם. איזה סוג של קהל אני אוהב לעבוד איתו? זה לוקח קצת זמן להבין, ואז מתחילים. עכשיו, אם יש לכם איזה רעיון סטארט-אפ, ובניתם איזה אפליקציה שהיא שוברת שוק, איזה משהו, יש לכם איזו תוכנית עסקית שבניתם עם יועץ עסקי, עוד לפני שפתחתם בכלל את העסק, אתם עדיין שכירים. אני הכי אוהבת שבאים אליי אחרי יועצת עסקית, יודעת? שבאים זה אליי מושלם. לתהליך של דף נחיתה, של אתר, של אינסטגרם, כל דבר כזה, אחרי שהם עברו תהליך של ייעוץ עסקי, כן. כל כך כיף לעבוד איתם. הם יודעים מי הם ומה הם, ומה המסר, ומה הבידול, ולמה אני, כאילו, באים בשלים, יודעים מה המוצר. ואז נורא קל לעבוד עם אנשים כאלה, לבנות להם משהו שהוא סופר מדויק. כשמגיע מישהו שהוא לא עבר תהליך כזה, אז יש הרבה back and forth כזה, תיקונים, פינג פונג. שינויים, פינג פונג, כי חוסר כי החלטיות אין, יותר מאשר הכל. נכון, כי לא ברור מי אני. כשמגיע לקוח שלא ברור מי אני, ומה אני, ומה הבידול שלי, ולמה לעבוד איתי, ומה מיוחד בי, ומה המוצר שלי, ומי הלקוח המדויק. קשה מאוד לבנות שיווק בשביל זה. הרבה מאוד מנטורים שאני רואה ברשת אומרים, תתפטר, תפתח עסק. מאיפה הם יתפרנסו? מתה על זה. אני אומרת, אני ומה שמסכימות על העניין הזה, אל תתפטרו כשאתם פותחים עסק. פתחתם עסק, תשמרו על הדיי ג'וב שלכם, תפתחו את העסק, גם אני, תפתחו את העסק מהצד, תתקדמו, תגדלו, אני מכירה תכשיטנית. 4 שנים, היא עדיין הייתה שכירה, בתור רואת חשבון באיזושהי חברה. היא למדה תכשיטנות. כל הכסף מהתכשיטנות, היא החזירה לעסק של התכשיטנות, קנתה מוצרים חדשים, קנתה טכניקות, קורסים, כן. כאילו מקום, את לא מבינה, ובסופו של דבר כשהיא התפטרה, לא תגידי עכשיו היה לה איזה עסק, כשהיא התפטרה, העסק היה במקום אחר לגמרי. עד משמעית. יודעת 4 שנים, כל הכסף, כל שקל, כל רווח חזר לעסק. מדהים. אמרתי לה שהיא גאון, כאילו, באמת. את יודעת שגם אני עשיתי את זה. זאת אומרת, הקמתי בפועל את העסק, פתחתי אותו ב-2018. כן. סוף 2018. באותה תקופה הייתי בהייטק. זאת אומרת, הייתי בדיי ג'וב, מפתחת תוכנה, בונה אפליקציות וזה. חוזרת הביתה, מקליטה קורס דיגיטלי, מקליטה זה, או יוצרת תוכן, פתחתי ערוץ יוטיוב, בשישי שבת הייתי מקליטה סרטונים, ולקח לי איזה 2 לבנות איזה תשתית, עד ש... את יודעת... יכלת להרשות לעצמך, להתפרנס ממנה. את יודעת, אנחנו, גם אני ובעלי עצמאים. כן. אז אחרי 2 אלי נהיה 100% עצמאי. זאת אומרת, עזב את הדיי ג'וב שלו, הוא היה אחרי 2 100% עצמאי. ו2 אחרי גם אני הצטרפתי. זאת אומרת, לקח לנו איזה 4-5 שנים לעזוב ממש את העבודה כשכירים, ולהתפרנס רק מהעסק. וזה בסדר, כי גם עסק בחיתולים שלו
צריך לתת לו את הזמן, ומה שקורה זה כשאתם שמים את עצמכם, את הלחץ ההישרדותי הזה של הכסף, כן. ההחלטות נהיות אימפולסיביות. נהיות מאוד משמעית. מאוד לא מאורגנות, מאוד מפוזרות, all over the place, כי אתה בסטרס לאכול, קורת גג, כי כסף דורש המון, כאילו כסף דורש המון מיינדסט פנוי. בואי נגיד, אם את רוצה באמת לעשות קמפיינים כמו שצריך, ולהשקיע תקציב טוב, לקחת קמפיינר באמת טוב, מנוסה. קחו בחשבון ש3 חודשים ראשונים לא תהיה החזר על ההשקעה. לא תראו את זה. ראינו שזה יכול לקרות יותר מהר, אבל אוקיי, בואי. בסדר. אני עושה את זה הרבה פעמים לפני, כן. אם יש קהל, אם יש זה, והם מוכרים וזה. אבל עם עסק חדש, קחו בחשבון שהרבה פעמים יהיה צרצרים, לפחות בחודש הראשון. כן, חודש ראשון את רק בונה קהלים, רק בונה חשיפה, רק בונה מודעות, וחודש שני כבר מתחילים קצת לטפטף לידים, וחודש שלישי זה כבר מתחיל ככה. ומה אני אומרת יותר. כשאני אומרת צרצרים? אני רוצה לדייק. אם פתחתם עכשיו ממומן ב3,000 שקל, בסדר? את יודעת מה? לא 3,000, עזבי. 1,500 שקלים, זה מה היה לכם, בסבבה לגמרי. כן. 1,500 שקלים, אל תצפו עכשיו לקבל 50 לידים. לא יקרה. כן. לא יקרה. אתם תקבלו 1, 2, 3 בחודש הראשון. חודש השני, פתאום תראו 10. בחודש השלישי זה פתאום יתחיל לגדול, וגם אני מקווה שתעשו גם את הסקיילינג נכון, ולא פתאום תמחקו את הקמפיין ותנו לו מלא כסף, והוא יחזיר את עצמו למצב למידה מחדש. תנו גם זמן לעסק להתפתח ולצמוח, וגם לכם תנו חסד, שזמן להתפתח, לצמוח, להבין מה עובד, מה לא עובד, מה אנשים רוצים לשמוע ממני, מה פחות, מה אני אוהב לדבר, מה אני לא אוהב. תנו לעצמכם את החסד הזה, את הזמן הזה ללמוד ולהתפתח. זה דברים לוקחים זמן. וזה בסדר. זה בסדר. אבל צריך לבוא מאוד בשלים לזה. זאת אומרת, בן אדם שנגיד התפטר מהעבודה, ועכשיו הוא 100% עצמאי, ורוצה ככה בבום להביא לידים. אל תעשו את זה בבקשה. הולך, עושה קמפיין, והוא מאוד לחוץ בכסף, אז הוא גם לא נותן לקמפיין זמן. כל החלטה שנעשית מלחץ, כן. היא לא נכונה. בדרך כלל היא לא נכונה. היא לא נכונה. אם אתה עכשיו במיינדסט של איך אני סוגר את החודש, אני צריך לרדוף אחרי עוד לקוח ועוד לקוח, אתה תיקח את הלקוחות הכי בררה, שיעשו לך הכי הרבה כאב ראש, הכי הרבה כאב לב, הכי הרבה עצבים, ולא יהיה לך כוח להתעסק אפילו עם הלקוחות חדשים, או לא יהיה לך זמן אפילו להתעסק עם להביא עוד לקוחות מהתחום הזה, או לעשות סיסטם לעסק, כי העצבים האלה נגררים אחר כך לאורך כל היום, ופשוט זה שורף לך את המיינדסט. אז לעבוד או להחליט החלטות מתוך לחץ, זה אף פעם לא שיקול נכון. תמיד גם כשעושים החלטה לעסק, אל תסתכלו על החלטה לטווח הקצר, תסתכלו תמיד על החלטה לטווח הארוך. גם אם פתחתי עסק עכשיו, אני צריך להסתכל ביומן, מתי יש חגים, מתי לעלות תקציב, מתי להוריד תקציב. שימו לב, כשיש חגים, כל העולם ואחותו שמה לתקציב במטה. את יודעת, יש לי איזה קמפיין שרץ ללקוחה, משהו קטן כזה למגנט לידים. מגנט לידים נורא חמוד, מדיטציה כזאת לאיזון. אחלה, זה כל חודש מלא מורידים אותה, רשימת תפוצה גדלה בזכות זה, אחר כך הם באים לכל מיני סדנאות וזה. ופתאום החודש, היא אומרת, וואלה, עברו יומיים, לא היו נרשמים, מה קרה? צרצרים. עכשיו, בתקופה כזאת של ספטמבר, חגים, ראש השנה, מלא מפרסמים נכנסים. שבוע לפני ראש השנה. כן. אתם נלחמים עם שופרסל, ועם תנובה, ועם טרמינל X. מאיפה אתם יודעים איזה תקציבים הם שמים? הם שופכים, בדיוק בחגים הם גם מגדילים תקציב כדי להביא מחירות לכל המתנות והדברים. כמה הם מפמפמים ללקוחות. כן. ואז פתאום קמפיין שעבד, רגע מפסיק לעבוד. עכשיו, זה לא שהקמפיין הפסיק לעבוד, פשוט נכנסו מלא מפרסמים, והעלות של הפרסום עולה. ודרסו אתכם, סליחה שאני אומרת את זה ככה. כן, דרסו אתכם, משמעית. דרסו אתכם, בואו. כן. עכשיו, אז רגע, תבינו תסתכלו לאורך השנה קדימה. דווקא במקומות המתים, תנסו לשים יותר תקציב. במקומות שאתם יודעים שהם חמים, מבחינת דצמבר נגיד, שיש את כל ה-Black Friday, וכל שיש המון נובמבר סייל, וזה. למה? כי כולם לקראת סוף השנה צריכים הרי להראות דוחות לאנשי המניות שלהם, אז הם שופכים מלא כספים כדי להביא מלא לקוחות, כדי למכור המון, כדי להעלות מניות לחבר'ה. אז שימו לב,
לפעמים לא שווה להילחם, ושווה לצאת משהו בתאריכים האלה. לעצור לאיזה 2-3, ואז לחזור, זה גם אופציה, כן. גם אופציה, ולשמור את הכסף יותר למקומות חמים, או להחליט להבין שאתם גם צריכים כנראה לעלות תקציב, וגם אתם תראו פחות. את יודעת, אני מאוד אהבתי איזה משהו שסיפרת לי, שעשית ללקוחה, שבנית משפך שיווק שלם בקמפיין. וואי. אני בא לי שתספרי מה עשית שם. זה היה מושלם. במטה, באופן כללי בקמפיין מאומן של מטה, יש 3 סוגי קהלים. קהל שהוא מעורב, זאת אומרת, קהל שנחשף אליכם, מכיר אתכם, עוקב אחריכם, שלח לכם הודעות, עשה לכם לייק. קהל חם יותר. שהוא חם. אבל זה נקרא קהל מעורב, זה נקרא באנגלית engaged. כן, נגיד מישהו שהיה ברשימת תפוצה שלי, או נכנס לאתר שלי. בדיוק. עוקב אחרי באינסטגרם, עוקב אחרי בפייסבוק, סימן לייק לסרטון, ראה חלק מסרטון. כן, כל הדברים האלה. כל הדבר הזה. יש קהל נוסף שנקרא look-alike, או קהל דומה. מה יפה במטה, שזה אני ממש אוהבת, הם פשוט ממדלים את כל הקהל שאוהב אותך וצופה בך ורואה אותך וחם אלייך וקנה ממך ורכש ממך בעבר, ועושים לו איזשהו סוג של אבטר, טיפוס, שנוטה להיות זה שיותר קונה. גיל מסוים, מין מסוים, גר באזורים מסוימים, נמצא בקבוצות פייסבוק מסוימות. הוא נמצא במידה מסוימת, בבגדים. הרבה פעמים הוא גם מכיר אנשים שעוקבים אחריי, או חבר של אנשים זה חבר של חבר שעוקבת, חברה שעוקבת אחרייך, בת דודה שעוקבת אחרייך, כאילו כאלה. הם ממש נמצאים לאותם קבוצות, מגיבים לאותם פוסטים. מתעניינים בדברים מסוימים. למשל, אתה מושך יותר ספורטאים. למה ככה? אתה מוכר יותר לספורטאים. אנחנו, זה כנגיד חבר'ה רוחניקים אצלי. אצלנו זה רוחניקים, כן. כל המטפלים מאמנים אצלי נכון. בלוק-אלייק. אז רוחניקים וכאלה, לא משנה. כן. אז הם מייצרים, זה נקרא קהל דומה. עכשיו, הקהל הדומה הזה, הוא לא קהל חם, אבל הוא לא נחשב לקהל קר. מה זה קהל קר? קהל קר זה קהל של תחומי עניין. נגיד, הוא לא נמצא בקהל חם שלי, הוא לא נכנס ולא עונה על כל החוקים כדי להיכנס לקהל הדומה שלי, שיצרתי. הוא קהל שלא עונה לא על זה ולא על זה, אבל אם הוא מחפש את השירות שלי, נגיד. אני אדייק את זה, הם יכולים לחפוף. זאת אומרת, הם יכולים לחפוף, אבל כן, כי מטה לא יודעת לגמרי. הם לא יודעת. נכון. נגיד אם אני מגדירה תחום עניין, אנשים שמתעניינים במדיטציות. סבבה? כן. אז כנראה כל האנשים שבארץ מתעניינים במדיטציות בקהל הזה. חלק מהם כבר עוקבים אחריי. נכון. ומכירים אותי. נכון. עכשיו, מה שכן בקמפיינים, מה שאת עושה, ואני מאוד אוהבת, זה שאת מחריגה, נגיד שאת פונה לקהל של תחומי עניין, את פשוט מחריגה ממנו את האנשים שכבר כבר אי אפשר לעשות את זה. למה? כבר אי אפשר, מחקו את האופציה הזאת. אבל כן. למה ככה? מוחקים ולפעמים מחזירים, לפעמים לא מחזירים, יש כל מיני, גם למשל תחומי עניין, אז הייתי בעבר יכולה... אז לא, אפשר עדיין להחריג, נגיד, קהל חם שהגדרת מראש מקהל דומה. כן. כדי שזה לא יחפוף ולא נתחרה בעצמנו. אבל רגע, אני רוצה לדבר על הצינור שיווק שעשיתי. יאללה. הקהל הקר, בסדר, שאני יוצרת, הוא קהל קר מאוד. מאוד מאוד מאוד. אנשים שמתעניינים בתחום מסוים, לא מכירים אותי, לא שמעו עליי, לא בדיוק. זה. ואם את מסתכלת על פאנל, כמו שהוא נראה, הוא מחולק ל3 חלקים. אחד, זה הקהל הפוטנציאלי הרחב שאני יכולה למכור לו בעתיד. זה כל מי שאני יכולה למכור לו בארץ ישראל, בחול, כולם. זה מה שנקרא לזרוק את הרשת, לאסוף אנשים. באמצע יש מיד פאנל. מה זה מיד פאנל? זה אנשים שכבר התחילו לייצר איתי איזשהו, ראו אותי פה, ראו אותי שם, מתעניינים בתחום שלי, רוצים משהו. זאת אומרת, כבר נחשפו אליי. כן. באיזושהי צורה. ולמטה, בסוף של הפאנל, שזה end פאנל, זה אנשים שהם חמים. ראו, חפרו, שמעו, הם רוצים רק שניתן להם מה שהם רוצים לקנות, זה כבר בוער בהם. נגיד, הם הורידו איזה מוצר מתנה שלי, אז אני יודעת שהם מתעניינים ורוצים... בדיוק. דף נחיתה, נגיד, עשיתי מדריך לדפי נחיתה, הם הורידו את המדריך, אז הם ממש רוצים כבר דף נחיתה. בדיוק. אנחנו מחכים שאני אציע להם. אז זה בדיוק, עשיתי קמפיין אחד ויחיד, של קמפיין לידים ליום פתוח, לכל סוגי הקהלים.
למה? אם זה היה מחירה, לא הייתי יכולה לעשות את זה. אבל בגלל שמדובר בקמפיין לידים ליום פתוח, שזה נורא ברור שימכרו לו שם קורס, עשיתי דבר כזה. קודם כל, לקהל הקר, לקהל תחום העניין, מסבירים לו למה חשוב, למשל, זה היה חוסן נפשי, למה זה חשוב להתעסק עם מיינדסט, במיוחד בישראל, עם כל המלחמות, איך כאב נצבר בגוף ויוצר, כאילו הסברנו להם, למה צריך לטפל בנושא הזה. זאת אומרת, אם אני מסתכלת על תהליך שבאדם עובר עד שהוא קונה, אז פנית לאלה שאפילו לא מודעים לבעיה או לא מודעים לפתרון. לא, מודעים לבעיה, לא יודעים איך לפתור אותה. כן, זאת אומרת, רק מודעים לבעיה, ממש בהתחלה כן. של הסרגל. בדיוק בהתחלה, בלמעלה. כן. באמצע, לקחתי את הקהל הדומה. מה עשיתי? זה אנשים שמדי פעם ראו אותי, זאת אומרת, אם הם ראו אותי פעם אחת או פעמיים בחודש, זה לא חם. הם לא יכולים להיות חמים עדיין. אם הם צפו בסרטון של יותר מ-50% וכבר יותר מעורבים, אז וואלה, זה כבר קהל שנחשב לקהל חם. אבל כשהם קהל דומה, אני מבחינתם קוראת להם קהל פושר. אפילו לא חם, כאילו פושר מינוס. בסדר? לקהל הדומה הזה, הראינו להם בעצם, הזמנו אותם לקורס. הסברנו להם על הקורס, מה התהליך שהם עוברים בקורס. ואז לקחנו את אלה שכבר היו רק מעורבים, וכבר שלחו הודעות, וכבר היו חמים, ולהם נתנו המלצות. סגרנו פינה. וואי, מהמם, אז בעצם הם התחילו נגיד כתחומי עניין. כתחומי, כאילו אני קוראת להם, כאילו קהל קר, זה הקהל תחומי עניין. קהל באמצע, קראנו לו קהל דומה, ובסוף, במחירה עצמה, של פומו, של fear of missing out, נתנו להם המלצות, מלא סרטוני המלצה של כאילו לקוחות שאומרים, תבואו, אז השתנה לי את החיים, זה עשה לי זה וזה. זה מעניין, הם כאילו עברו את כל הפאנל אצלך כל הפאנל בקמפיין אחד. כן, זה מהמם. כאילו זה נגיד נורא, אסטרטגיה נורא חזקה, אבל אני חייבת להגיד שזה נורא מתאים למי שיש תקציב, כי בגלל שיש 3 קהלים, וכל אחד נגיד צריך... גם סרטונים שונים לחלוטין. כל קהל היה לו סרטון שונה לחלוטין. הסרטונים לא חפפו בין הקהלים. אז את צריכה גם לייצר תוכן. הפנייה הייתה אחרת. גם תוכן צריך להיות מדויק. היו שם 9 סרטונים שונים. וואו, יפה. ו9 מללים שונים לכל סרטון. אבל זה בגלל שהם, אחד, כל פעם, תחשבי עכשיו קהל קרה נכנס לי לדומה. הוא נכנס, כי הוא צפה בי. אז נכנס לי לדומה, והוא פתאום עובר תהליך. אני מעבירה אותו תהליך. כן. ואז הוא נכנס לי לחם, והוא עובר עוד פעם את התהליך. פעם ראשונה, איך להתמודד עם הקשיים בישראל, איך לפתח חוסן, טכניקות וזה. הוא עבר תהליך, הוא נכנס לי, הכנסתי אותו לדומה. בדומה הוא נחשף פתאום לסרטונים אחרים לחלוטין, של איך לפתח, מה הכלים, מה התהליך שתעבור. אני מזמין אותך לנסות. ואז בסוף, הוא עובר, עוד פעם, הוא נכנס לי עכשיו לקהל החם. נכון. ואז בסוף אנחנו נותנים לו מלא סרטוני המלצה של מלא אנשים שונים של, זה שינה לי את החיים. זה כבר כדי לייצר אמינות, שאפשר לסמוך עליי, שאני אביא לך את התוצאות. זה כבר אנשים שרק צריכים את לסגור את הפינה. כן. ואני אגלה לך עוד משהו, אחר כך עשיתי קהל רימרקטינג. יפה, גם החזרת אותם אחר כך. גם החזרתי אותם לפאנל, חזרה. וואי, גאוני. יפה. תודה. רגע, תודה. לא, זה יפה. באיזה תקציב אפשר לעשות משהו כזה? המינימום נראה לי זה 3,000 שקלים בחודש. פחות מזה, פשוט אי אפשר למנות את כל אי אפשר, אבל זה יעבוד לאט. כן. נגיד, אם אני בניתי את זה וראיתי תוצאות אחרי פחות מחודש, אחרי שבועיים, אם תקציב פחות מזה, ייקח לזה זמן. וככל שהתקציב יותר גבוה, פשוט הם יעברו את התהליך יותר מהר. לא לצפות פחות נגיד, 12 יום, לא לצפות. כן. אבל אפשרי. אבל גם הם השקיעו פה נורא בתוכן, בסרטונים. נורא השקיעו בתוכן, היינו מאוד מדויקים עם התוכן אחרי ישיבת אסטרטגיה, ידענו בדיוק למי אנחנו רוצים למכור ומה להגיד לו, בכל שלב, בפאנל. וזה למה חשוב ללכת למישהו שמבין אסטרטגיה עסקית, כי ברגע שאתה מבין מי הלקוח, ובדיוק באיזה נקודה הוא נמצא, אתה גם יודע מה להגיד לו. את גם עושה הרבה מחקר לקוח, לפני כל קמפיין, את ממש באה, עושה שאלונים, זה... אני שואלת, אני עושה מחקר איכותני ומחקר כמותני. עכשיו, מי שלא למד את זה, איך לעשות מחקרים כאלה, אז הם לא יודעים מה מדובר.
מחקר כמותני זה ברגע, מתחת ל-30 איש, זה לא נותן תוצאה סטטיסטית נכונה, וככל שיש יותר אנשים, התוצאה הסטטיסטית יותר נכונה. אבל אני בוחנת מי מגיע אליו. כן. מי הטיפוס, איפה הוא גר, זה הכמותני. ואני צריכה מידע. ואם אין לי מידע, אני צריכה ללכת למתחרים, ולבדוק אצלם את המידע הזה. ואז אני עושה מחקר איכותני. אני מתקשרת לבין 5-10 לקוחות, ואני שואלת אותם, למה דווקא באת אליו? מה הוא עשה לך? מה כאב לך שבאת אליו? למה החלטת לקחת את השירות שלו? מה גרם לך להרגיש כשהיית בשירות שלו? כאילו כל הדבר הזה, זה מכרה זהב. עכשיו, זה רק מחקר לקוח. אני עושה גם מחקר מתחרים, ואני הולכת ובודקת מי המתחרים שלכם בעולם, מה הם אומרים, למה הם אומרים, מה עובד להם, מה לא עובד להם, ואני מתאימה את זה ללקוח שלי. אני מייצרת לו גם סוג של בידול. הרבה פעמים אני חושבת שקמפיינים לא עובדים, כי הם ישר רצים לטכני. רצים לה למכור. זאת אומרת, רצים, יאללה, בוא תבנה קמפיין, הנה הסרטונים, הנה זה, יאללה, תבנה. נכון. עכשיו, באמת הרבה קמפיינרים שהם רק עושים את הפן הטכני, והם לא עושים אסטרטגיה, או לא עושים קופי, סבבה, אני אבנה לך קמפיין. נכון. אז הלידים נורא יקרים, והם פונים רק לקהל קר, והם לא בונים את כל הפאנל. ואז יש המון תסכול. כן, אבל דווקא שעושים את כל המחקר, ואת כל העבודה הסיזיפית לפני, נכון. קמפיין הרבה יותר מדויק. הוא מתחיל לעבוד הוא יותר הרבה מהר. יותר מדויק, הוא הרבה יותר נכון, גם הוא הרבה יותר ברור, והקהלים, הרבה קמפיינרים הבינו שיש איזושהי נוסחה שעובדת להם בנושא מסוים, והם משכפילים את הנוסחה הזאת. זה נכון לכל לקוח? לא. אפילו לאותו תחום לפעמים זה לא נכון. זאת אומרת, אם עכשיו יש לי מלון, ואיסטרוטל הגיע אליי, בסדר? נגיד, בסדר? אני לא אתנהג אליו כמו מלון בוטיק בצפון. כן. אם עכשיו חברה שהגיעה אליי חברת נעליים מאוד מפורסמת, של היוון נעליים מאוד גדולה בישראל, אני לא אתייחס אליה כמו מישהי שבנתה איזשהו אפליקציות לנעליים. זה לא אותו דבר. נכון. מה שונה, נגיד, עסק קטן, שעם תקציבים נמוכים, את יודעת, נגיד, מאמנת אישית, מטפלת, מישהו שהוא בעסק של אדם אחד, לבין חברה גדולה עם תקציב, איזה גישה שונה יש בין הדברים? קודם כל צריך ללמוד מהגדולים, ואני לא סתם אומרת את זה, כי אם זה עובד לגדולים, כנראה שזו סיבה שהם עדיין עושים את זה. כשמישהו גדול מגיע אליי, אבל יש הבדל, נגיד, אם התקציב שלי ענק, אני משקיעה נכון. 100,000 שקלים בחודש על פרסום. יש הבדלים, מלא הבדלים. אבל כשיש מישהו שבא אליי, שהוא גדול ויש לו תקציב ענק, הוא הרבה פעמים רק רוצה להיראות. הוא לא מצפה להגדיל מחירות. כן, הם עושים קמפיינים של מודעות, של חשיפה, נטו הם מבינים שצריך לפמפם, היי, אני כאן, היי, זוכר אותי? אוסם, תנובה, כל אלה, כן. זה קצת לעבוד על התודעה, להכניס את עצמך לאיזושהי נקודה במוח, והם מבינים שאם הם יראו אותה מספיק פעמים, אז בסופו של דבר זה יתפס. יקשרו בין המוצר שלהם למותג, למסר, לכל הדברים. כן. עכשיו, העניין של הקטנים, כדי לעשות את זה, איך אנחנו לוקחים את זה בעצם לקטנים? למאמנת, למטפלת וזה. אנחנו צריכים להבין שאנחנו לא יכולים להילחם עם רמת החשיפה שנחשפים למותגים הגדולים. מה אנחנו כן יכולים לעשות? אנשים קונים מאנשים. אנשים לא קונים כל כך מעסקים. ולזה כל הזמן מותגים מנסים לפתח אופי, לפתח עקרונות, לפתח תכונות אישיות, שפה, כי הם רוצים להשוות את זה לבן אדם. כן. כי אנשים אוהבים ונעים להם יותר לקנות מאנשים, מאשר ממותג קר. מלוגו. כן. אז מה עושים? אחד, אין כמו פרסונל ברנד. מיתוג אישי, אני לשים אותנו בפרונט, מול המצלמה. בדיוק. אין כמו פרסונל ברנד, הם נחשפים לאנרגיה שלך, והם מחליטים אם הם נעים להם לשמוע אותך, לא נעים להם לשמוע אותך, ואז מתחילים לייצר כמו חברה. כאילו מתחילים להיקשר אלייך רגשית. כן. וזה משהו שלמותגים קטנים יש ולגדולים אין. אין לה מדברת על אופרה ווינפרי ועל טוני רובינס, הם עדיין על זה, כן. והם ענקיים, והם עדיין משתמשים בזה, הם הבינו את הכוח של הפרסונל ברנד, כן. אבל בכל מקרה, תשתמשו בכוח הזה, יש לכם כוח של אחרים אין, שזה זה. עכשיו, לא כולם, אני אגלה לך סוד, לא כולם צריכים להצטלם ולהיות מול מצלמה כדי להצליח.
מספיק שיש תמונה עם מלל מספיק רגשי, אותנטי ונכון ומדויק, זה גם יכול לעבוד. תלוי איפה. כל עוד זה התמדה, ואת יודעת לכתוב, ואת יודעת להעביר את המסר, כן. לפעמים זה good enough. בפייסבוק נגיד חד משמעית, כן, אני מכירה כמה בעלות עסקים מדהימות, גם התחום הרוחני, שהן לא מעלות סרטונים. הכל אצלהם כתוב, טקסט נורא יפה ותמונה, וזה עובד, ויש לזה קהל ותגובות ומעורבות ורכישות. וזה עובד מאוד מאוד טוב. כן, אבל בעיקר בפייסבוק, באינסטגרם זה קצת יותר בקטע של הסרטונים וקרוסלות. תלוי מה את מוכרת ולמי. כשאתם, יש לכם מוצר, אוקיי? אם זה מוצר של לייפסטייל, אינסטגרם. אם זה מוצר של תוכן ואימון, אל תפסלו את פייסבוק. אל תפסלו אותם. אם זה מוצר שפונה יותר לגיל הצעיר, אז זה טיק טוק. נכון. ואם זה חברות וארגונים ומשאבי אנוש, אז זה לינקדאין. בדיוק. תתאימו את המוצר לפלטפורמה. וגם תבחרו איפה לעשות את הממומן. אנשים נורא רצים ישר לפייסבוק ואינסטגרם. נכון. כאילו זו האופציה היחידה בעולם. עכשיו, עם גוגל. אני אספר לך סיפור. בסדר? אספר לך סיפור. אנשים אומרים, וואלה, קמפיינרית. מתעסקת עם מטא, עם אינסטגרם ופייסבוק. מה הם חושבים ישר? שאיפה אני צריכה לפרסם את עצמי? בפייסבוק. נכון, וזה לא נכון. איפה אני צריכה לפרסם את עצמי? אם מישהו מחפש קמפיינרית, הוא יחפש בגוגל. כן, חד משמעית. הוא לא יחפש אותי כמעט באינסטגרם. יש כאלה בודדים שיחפשו אותי באינסטגרם ובפייסבוק, רוב יחפשו אותי בכלל בגוגל. הקמפיין, אז גם יועצת, עוד פעם, היום אבל אני אגיד לך, יש איזה קטע חדש שאנשים מחפשים ב-AI. נכון. זאת אומרת, אם פעם היו מחפשים רק בגוגל, נכון. היום אני שמתי לב שיש לי לקוחות שמגיעים אליי, כי הם מצאו אותי בצ'אט GPT. זה כאילו חזק. צ'אט GPT ממליץ עליי, רגע, אני צריכה לבקש מצ'אט GPT, אז להמליץ עליי? יש, אני גם חוקרת את העניין הזה, זה תחום חדש שנקרא AOI, משהו כזה, כאילו תחום חדש, או GEO, שזה איך לקדם את עצמך ב-AI. זה ממש תחום חדש שמתפתח עכשיו, שהחיפוש הולך להיות יותר בקטע של AI, ופחות אנשים רואים עכשיו ירידה מאוד דרסטית של תנועה שמגיעה מגוגל. כי היום יש את כל התקצירים של ה-AI, את מחפשת שאלה, יש את התקציר של ה-AI, וזהו, כי הוא קיבל את התשובה. יש הרבה פחות תנועה שמגיעה לאתרים מגוגל. בגלל שגם הרבה אנשים שואלים, במקום את הגוגל, שואלים את הצ'אט. אז מתפתח עכשיו תחום חדש של קידום במנועי AI, קידום ב-AI. זה ממש תחום חדש, זה סוג תוכן אחר לגמרי שאנחנו צריכים לייצר. נכון. כי אם בשביל גוגל היית צריכה לכתוב משהו נורא נורא מדויק עם מילות מפתח, נכון. עם AI צריכה לדעת לענות על שאלות שאנשים שואלים. נכון. זה נורא נורא חזק. זה מעולה. לא הרבה יודעים את זה שזה עכשיו מתפתח. הנה טיפ מדהים שקיבלתם עכשיו, נכון. איך לדחוף את עצמכם בעוד מקום שרק מתפתח. זה משהו שנגיד עכשיו נורא חם, וגם אני לומדת וחוקרת איך לעשות אותו נכון. מגניב ממש. זה ממש מדהים. אז באמת, יש דברים שאנשים יותר מחפשים בגוגל, סתם נניח אם אני צריכה שיפוצניק, אני לא מחפש את השיפוצניק שלי בפייסבוק. את כן תחפשי אותו במדרג. שזה פלטפורמה אחרת לחלוטין. כן, מדרג. אם בעבר היינו מחפשים אותו בגוגל, היום לא נחפש אותו בגוגל. היום נחפש אותו במדרג. אולי אני אשאל בקבוצת פייסבוק של העיר, אם מישהו מכיר שיפוצניק, אולי בקבוצת וואטסאפ של העיר. וואטסאפ, חזק. אבל גוגל. נכון. בגוגל אני אחפש. אז נכון. יחד עם זה, אני חייבת להגיד שגוגל הרבה יותר יקרה. זאת אומרת, אם את משווה עלות של לידים בגוגל לעומת פייסבוק, נכון. בגוגל יותר יקר, אבל באדם מגיע אליך, הוא כאילו מחפש כבר את הפתרון. הוא כבר בא בשל, כבר... נגיד אם בפייסבוק באים לך אנשים שמתעניינים ואז באים עם הרבה שאלות, ולא יודעים ולא סגורים, בגוגל ממש מחפשים אותך. כן. והליד יותר יקר, אבל הוא יותר מדויק, אבל אני לא תמיד אוהבת לידים של גוגל. אני תלוי. פעם אחת עשיתי לסוכן ביטוח בגוגל, וזה היה הרבה יותר מדויק. כן. מאשר בפייסבוק ומטא, אז זה נורא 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 תלוי. לעומת זאת, כשעשינו בטיק-טוק, זה עבד מדהים. טיק-טוק, הפרסום שם נורא זול, אנשים לא יודעים, אבל... זה עבד מדהים. את לא יודעת כמה אנשים מחפשים עורכי דין בטיק-טוק.
וואי, יש כמה מדהימים שאני עוקבת אחריהם. את יודעת, יש מישהי שעורכת דין נראה לי ענייני גישור ומשפחה, ודיני משפחה. כן. איזה סרטונים היא עושה. יואו, היא באה מספרת כל מיני תיקים של גירושים ודברים. וואי, זה כזה ספיל דתי. אני מתה על כל זה. מה שאתם יכולים שזה ספיל דתי, זה מושלם. היה גם שיפוצניקית. נכון, מכירה. שיפוצניקית בטיקטוק, נורא חזק. שנותנת טיפים, ומספרת על כאילו, מקרים של אנשים שעקצו וכל מיני יואו, את לא מבינה איזה מגניב זה. את יודעת מה, יש איזה מישהו שאני מתה עליו, אני כל הזמן רואה סרטונים שלו, זה שיש לו פרקטי, משרד נכון? חקירות. משרד חקירות, שמעתי על זה. משרד חקירות. ומביאים לו כל מיני אנשים שחושדים שהבעל בוגד, ההוא בוגד, זה ממש ספיל דתי עכשיו. יואו, איזה מעניין זה. יואו, הייתי מתה לראות את זה. את יודעת, הוא בא, מספר את זה כמו סרט מתח, באנו, שמנו מערב. ניסינו ככה, זה לא עבד. שמנו מצלמה נסתרת, בתוך הזה, כאילו, אני מתה על זה, אני צריכה לתייג אותו, נראה לי, בדבר הזה. וואי, לגמרי. זה גאוני. תקשיבי, זה כל כך מעניין, זה גם בידור, וגם כאילו מוכר אותך כמומחית נורא גדולה בתחום הזה. כן. כי זה מעניין, זה מסקרן, זה מעורר סקרנות, זה מעורר עניין, זה כמו לראות סרט, כן. וזה אשכרה פרסום של עסק. אני רוצה לספר לכם משהו קטן בנושא שיווק, באמת לפני שאנחנו סוגרות את הפרק הזה. כן. אני רוצה לספר לכם משהו שנורא חשוב, ונורא קריטי. אתם החלטתם להשקיע. גם כשהשקעתם אורגנית והעליתם סרטונים באינסטגרם, גם אחרי שהעליתם 25 סרטונים ו50 סרטונים, לא הייתה כל כך הרבה תנועה, נכון? היה, כן, עלה עוקבים קצת, אחד פה, אחד שם, ירד, עלה. אבל כל עוד אתם התמדתם, פתאום היה איזה פריצה, בום, פתאום זה התפוצץ. אבל לקח לכם 80 סרטונים, 100 סרטונים כדי שזה יקרה. ובהתחלה זה מאוד היה קל להתייאש. גם בממומן, היה לי פעם אחת, שהגיע אליי נדלניסט. וכולם יודעים שנדלניסטים ועורכי דין וכאלה, זה נורא קשה לשווק אותם במטה. הקמנו לו קמפיין עם תקציב של 7,000 שקל בחודש, ולא הגיע כלום. חודש ראשון לא הגיע כלום. חודש שני לא הגיע כלום. היינו בטוחים שהקמפיין הזה פח. אמרנו, טוב, נלך, נחליף, נעשה. זאת אומרת, לא ישבנו על אסטרטגיה, אני מאמין במוצר, אתם לא מחליפים. הוצאת מלא כסף כבר. לא, נמשיך. עוד חודש עובר. בחודש החמישי, בום, 3 לידים. וואו. זאת אומרת, 3 לידים. תוך ה3, אחד סגר. הבן אדם הרוויח 160,000 שקל. וואו, מטורף. היום, אחרי 1.5 שנה, עם אותו קמפיין שחשבנו שלזרוק אותו לפח, כי הוא לא עבד בהתחלה, הוא מוכר ל-20. וואו. תחשבי כמה הוא מקבל על ה7,000 שקל האלה שהוא זורק כל החודש. לא משתלם? הקמפיין עובד, חושרמוטה עובד, עכשיו הוא עובד. עכשיו זה ירוק עד. הוא נתן לזה זמן, והוא גם למד כאילו ממומן ומתה. אפרופו הירוק עד, חשוב להגיד שבארץ הירוק עד הזה לא כזה ירוק עד. לא ירוק, לא, בישראל לא. כן, אין לנו מספיק אנשים. בחו"ל זה ירוק עד, בישראל יש סיכוי אם זה נושא שכואב להרבה אנשים. נגיד, אם זה יועצת פיננסית לכלכלת המשפחה, יכול להיות ירוק עד. נגיד, אם יש לכם קהל פוטנציאלי של 100,000 אנשים, זה יכול להיות אז זה יכול לרוץ לכם שנים. כן. אבל אם הקהל שלכם נורא קטן, 20-30 אלף איש, אז נורא מהר צריך להחליף. זה לא לשחוק את הקהל. כן. אם הוא יראה את אותו דבר, עוד פעם ועוד פעם, זה לא שפתאום יגרום לו לרצות לקנות. הייתה לנו לקוחה שפנתה לקהל נורא ספציפי, שאנשים שבמקצוע מאוד מסוים, והכמות אנשים בתחום הזה בארץ זה 20-30 אלף איש, 40 אלף איש. ומצא את זה מאוד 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 מהר. אז כמה חודשים של קמפיין, זהו, כל הקהל כבר נחשף עליה כמה פעמים. אחרי שנה, נגמר, נשרף. כן. מי שקנה, מי שלא קנה, נגמר. כן. פשוט נגמר הברז. לא היה גם ברז עם יותר מדי מאיפה להגיע. בגלל זה הרבה פעמים שאנשים לומדים קמפיינים בחול, בונים איזה שהם אסטרטגיות נורא מורכבות. ההוא נכנס מפה, עובר לשם, זה. עכשיו, בארץ אין, את לא יכולה, כמות אנשים הרבה יותר קטנה, משהו עובד בארץ, לא בדיוק שעובד בחול. למדתי ואני עדיין לומדת, ואני תמיד אלמד, מחול, ממומחים בחול. הרבה פעמים אני צריכה להתאים לישראל.
כי כן. לזרוק נעץ על ישראל, שהברירת מחדל של מטה זה 40 קילומטר. מה זה 40 קילומטר? זה מהנהר עד הים. חצי ישראל, חיסית, נגמר. זה לא נכון, לא לישראל. יש ריכוזי אוכלוסייה מאוד גדולים באזורים מסוימים, ויש אזורים שאנחנו לא רוצים להגיע אליהם עם ילידים, כי אנחנו מדינה בעייתית. כן. אז לא לקחת כל דבר כמובן מאליו. הקהל הדומה שלנו זה לא הקהל הדומה שם. האחוז הדומים צריך להיות אחוזים אחרים. התחומי עניין צריכים להיות יותר מצומצמים מחול. מחול, אם זה נגיד קהל רוחני ואת מחפשת spirituality, זהו, חיסית. זהו, בחול אומרים לך, תעשי קהל מינימום של 1,000,000, 10 מיליון איש. איזה מיליון? אין לי מיליון. כן, זאת אומרת, נגיד שבאים קמפיין בתחום עניין מאוד מצומצם, נכון. אומרים, את צריכה קהל מינימום של 1,000,000, 10 מיליון, זה אנשים. בארץ איפה יש? זה כל המדינה, כאילו. אני אתן לך דוגמה. הגיע אליי לקוח בתחום הפיננסים, שהוא מומחה לכלכלת המשפחה. ובאתי ואמרתי לו, אני צריכה לבדוק מי הקהל שלך. זאת אומרת, מה זאת אומרת? כל ישראל. מה? ילד בן 4, ייקח ממך עכשיו ליווי פיננסי? לא, ילד בן 4 לא צריך, אז למה אתה אומר כל ישראל? אומר, לא, אבל לכולם, אני מתאים לכולם. אוקיי, גבר בן 67, שכבר יצא לפנסיה, אתה רלוונטי? לא, הם לא יבואו אליי. אז אתה לא רלוונטי לכולם. אם אתה לא תנובה או אוסם, כנראה אתה לא פונה לכולם. גם תנובה ואוסם לא פונים לכולם, גם תנובה הבינו שהם לא יכולים לפנות לאנשים שהם אלרגיים לחלב. כן. ויצרו משהו אחר בשביל להתאים. יש להם את האלטרנטיב. עכשיו, אבל בהתחלה זה לא היה ככה. כן. גם אוסם הבינו שיש הרבה צליאקים חדשים, והתחילו להתאים את המוצרים שלהם לצליאק ולאלרגנים. אז קודם כל, תסיקו מסקנה שאתם לא פונים לכולם, זה דבר ראשון. כמו הקטע הזה שהייתה לי לקוחה, שהגיעה אליי ואמרה לי, היא פתחה סטודיו לפילאטיס, אחת מהם שבחולון, והיא אמרה לי שהיא פונה לכל אנשים מסביב. לא, מאמי. את לא פונה לכל אנשים. ממש לא. ואז היא הבינה לאט לאט וזה, והתחלנו למקד לה את הקהל. אבל ככל שאתה יותר ספציפי, הסיכוי שלך למכור הוא הפוך. זאת אומרת, ככל שאתה מצמצם לעצמך את הקהל, ואתה יותר ספציפי לקהל מאוד ספציפי, ואתה מוכר משהו מאוד ספציפי לנקודה שבה הם נמצאים בה, הסיכוי שלך למכור יותר גדול. זה בדיוק הפוך. אני חושבת שאנחנו מתחילים ממשהו נורא נורא ספציפי, מנישה מאוד ממוקדת, מבעיה מאוד ממוקדת, וקהל מאוד ממוקד, וככל שהעסק גדל, אנחנו מתרחבים. בדיוק. כי להתחיל ממשהו נורא נורא רחב זה קשה, זה עולה הרבה כסף, זה דורש תקציב מאוד גדול. כשאתה בנישה, אז אתה מתחיל מאוד מאוד ממוקד, וככל שהעסק גדל, אתה מרחיב לעוד מוצרים, לעוד לקוחות, לעוד דברים. הרבה גם מגיעים אליי עם הקטע הזה של הפאנל. אומרים, מה? אבל לא יצרתי מוצר חדירה, לא יצרתי מוצר חינמי. זה בסדר. בונים את זה. עסק שהוא מתחיל, הוא נבנה מהפאנל הפוך. קודם כל, המחירה עצמה, מה אני מוכר, למי אני מוכר, איך אני מתפרנס. אחרי זה אני יכול להתקדם בפאנל למעלה. אני מייצר עוד מוצרי חדירה, עוד מוצרים קטנים שיכולים להכיר אותי, ללמוד עליי, מייצר אסטרטגיות, מייצר עוד שיווק למעלה, פותח תוכנה, פותח משהו, לומד, מתנסה, מתמיד, מטמיע, פותח עוד פאנל. זה לא תמיד ככה. את יודעת, יש הרבה עסקים שנבנים הפוך. הם קודם כל בונים קהילה. שזה מושלם. מתחילים להפוך להיות משפיענית, או מישהי שהיא מומחית לתחום מסוים, את יוצרת תוכן וערך סביב תחום מסוים, נבנה לך קהל, ואז אחרי כמה זמן את מתחילה למכור לו. זה הכוח של הפרסונל ברנד, כן. של קודם אני צוברת קהל שהוא בטיפוס שלי, ואז לא משנה מה, נגיד אם זה מישהי רוחנית. מתעסקת עכשיו בדברים רוחניים, למדת על רוחניקיות, על מדיטציה, ועל מטוטלת, ועל קריסטלים, ועל טארות, לא יודעת מה. הכל, תקשור, נגיד. מדברת על הכל, נהיית פרסונל ברנד בתחום הזה. אחר כך אם היא תרצה למכור משהו. ככה היא מוכרת. ככה. כן. רק עושה סטורי אחד וזהו, נמכר. ככה היא מוכרת. כן. אז מי שמתחיל ככה, זה יותר קל, כי כבר יש קל, ורק אפשר להציע לו משהו. זה יותר קל, אבל זה לוקח יותר זמן.
כן, זה לוקח יותר זמן. אז זה חד יותר משמעית. נכון וזה יותר מדויק לעשות את זה ככה, כן. ויש כאלה שמתחילים הפוך, מתחילים דווקא מהמוצר הדגל או המרכזי, כזה שמכניס לי כבר משכורת, ואחר כך בונים את כל הפאנל סביבו. נכון. חבר'ה, נעמתם לנו מאוד מאוד. היה פרק מעניין, אני פרק בטוחה מעניין. שקיבלתם פה הרבה תובנות. על מה נדבר בפרק הבא? אנחנו בפרק על קופי רייטינג, כתיבה שיווקית. כמה יש לנו לשפוך על זה, במיוחד אני שהייתי מנהלת סושיאל כן. ומנהלת תוכן. וואי, אתם לא יכולים... קודם כל, התוכן הוא המלך. חכי, אנחנו נגיע לפרק ואנחנו אני רק אומרת לכם, עושה לכם טיזר. התוכן הוא המלך, וזה למה אנחנו מקדישים לו פרק אחד שלם. זה גם נורא מתחבר לפרקים הקודמים של דפי נחיתה, והפרק הזה של המודעות, שהכל מתחבר בסוף גם לכתיבה שיווקית. יהיה מושלם. יהיה מעניין. אז יאללה, נתראה בפרק הבא. ביי. ביי.